שלום לכולם. אנחנו נתחיל להראות את הדוגמה של השרטוט הזה. אתם רואים פה, נתחיל עם הבסיס. משהו שעשיתי עם המתכונת האחרונה, אנחנו נתחיל עם הבסיס. אתם רואים שהרוחב שלו הוא 60 על 120. אנחנו נפתח את ה-OnShape. ניכנס, רגע. ניכנס, נעשה יצירה של מסמך חדש. נקרא לו שרטוט 1. שנת 2024, create, ליצור, ואנחנו נתחיל, ברגע שיתחיל לעלות, אנחנו נבחר את מישור הטופ, נלחץ על האות, לחצן ימני, טוב, הנה, view normal 2, שנוכל לראות אותם עלינו, ונסרטט את המלבן שאנחנו רוצים. אמרנו רוחב 60, אורך 120 מילימטר. שים לב שהכל נהיה שחור, נעבור למצב איזומטרי וננפח, נמתח. אנחנו יכולים לראות שהגובה שלו, אפשר לראות פה, שהגובה שלו הוא 25. אז 25, זה נלחץ נעלים את המישורים, כרגע לא צריכים אותם. נסרטט על הפאה הזאת, view normal to sketch plane, נקבע את המידות שאנחנו רוצים. המרחק הזה, אתם יכולים לראות שהוא 15 והעומק הוא 36, אז זה 15 והרוחב הוא 36, ונחסיר, נעשה remove, ו-through all, אתם יכולים לראות שנוצר לנו החור. עכשיו אנחנו רוצים לסרטט בצד הזה, להביא אותו מולנו. אנחנו רוצים לסרטט את הצורה הזאת, את העיגול עם שני הקווים המשיקים לה. אז אנחנו נסרטט עיגול. נלך מעל, נבחר את המרכז ונלך מעל ושם נבחר. אנחנו רוצים לראות שהקוטר הגדול הוא 60, הפנימי הוא 30, אז זה 60, ונעשה קוטר פנימי של 30, נוסיף את הגובה שלו מפה לפה, יכולים לראות שהוא על 120, מרכז העיגול. שימו לב שזה נהיה שחור, כי קבענו את כל הגדלים וגם את המרחק. נוסיף מהקצה אליו, שנוגע, בסדר? נבחר טנגנט שהקו הזה יהיה משיק לפה. בואו ננסה רגע עכשיו נסרטט איזשהו קו בשביל השרטוט, ונוכל לעשות מראה של הקו הזה. אתם רואים? עשינו מראה. עכשיו אנחנו נבחר עוד פעם מבט איזומטרי, מבט כזה שנוכל לראות שאנחנו מרחיבים. נעשה אקסטרוד של צורה הזאת, אבל נבחר לכיוון השני ונראה שהעומק שלו פנימה, עם כל זה 60 וזה פנימה 40, אז פה יש לנו 10 בפנים ו10 פה, 10 ו10, אז יש לנו פה 10. זה דבר ראשון. עכשיו אנחנו רוצים לבחור את הצורה הזו.
ולהרחיב אותה גם 10, כפי שאתם יכולים לראות פה, כי הכל זה 100, סליחה, 100, אז יש לי 20 ו-20, כי זה סך הכל 40, אז יש לי 20 ו-20, נגדיל כ-20, ו... נעלה את כל הסקצ'ים האלה שהם כרגע לא מעניינים אותנו, ואני רוצה לעשות את הכיפוף הזה והכיפוף הפנימי. תראו, הגימור הזה בזווית של 45 מעלות בגודל של 5, אז אני אבחר פה, אבחר את הצ'אמפר הזה, פה גודל של 5, הזווית היא כבר קבועה, ואותו דבר נעשה פה, צ'אמפר, אבל 1 מילימטר, כמו שאתם רואים פה, 1.45, ועכשיו ננסה לעשות את כל פיצ'ר של פה, נעתיק אותו לצד השני. אני רוצה כן לראות את המישור הזה, אני אקח מירור, אני רוצה פיצ'ר מירור, פיצ'ר, מה אני בוחר? את הצ'אמפר, את זה ואת זה ואת זה, והמראה תהיה פה. בסדר? יש לנו הכל כפול. עכשיו, מה שנשאר לנו לעשות, זה לקחת את המישור הזה, ולסרטט עליו את החור הזה. אתם רואים שזה חור אליפטי, בעצם זה נקרא סלייד. אנחנו ניצור את הקו הפנימי, ומתוכו נגדיר אותו בגובה 48 וכמרחק של 60. אז תשימו לב, אני אצייר קו. הקו הזה, נגדיר לו את הגובה 48, נגדיר לו מרחק מפה לפה 30. ככה אני קובע גם את המיקום וגם את הזה, ואנחנו נגיד שזה סימטרי. הנה סימטריק, זה ביחס לזה. טוב, בואו נגדיר עוד פעם את המרחק כדי שיהיה לנו מפה לפה 30, כי לא צריך להגיד את הסימטרי. עכשיו נבחר, יש לנו פה סלוט. אני בוחר את הציר הזה ומגדיר פה, בגלל שזה קוטר, מגדיר 10, כי רצינו פה רדיוס 5, ואני מגדיר פה קוטר, נקבע. ונעשה remove, עוד פעם, through all, ויש לנו את הצורה בשלמותה. אפשר להעלים את כל הסקצ'ים. אפשר להעלים, זו הצורה בשלמותה. חוזר לי. בסדר? זאת הצורה. עכשיו אנחנו נעשה יצירת שרטוט. נשלח לכם את זה. זה איזשהו פורמט של שרטוט. אוקיי. ואנחנו נכניס את הצורה ונקבע את כל המידות שלה. דברים מאוד פשוטים, רק תשימו לב לחזור עליהם. אנחנו רוצים את החלק הזה. אני רוצה את הפרונט שלו פה. בנוסף אני רוצה פה את החלק האיזומטרי. את זה אני אמחק רגע, נעשה delete, insert. פה אני רוצה לא את הפרונט, אלא את הצד. פרונט ייתן לי צד כזה, צד פה. אני רוצה את הצד הזה. אז right.
נותן לי? לא. right, front, סליחה. זה הפרונט, אני יורד למטה ויתן לי טופ. ופה אני צריך לעשות איזשהו חתך. בואו נגדיל קצת, בואו נקבע את המידות. זה קודם כל escape, לחצן ימני, show hidden lines, ככה הוא יצא לנו את כל הקווים האלה, ונוכל לשים לו את המידות של הגובה הזה. של הגובה הזה אנחנו צריכים, זה 120, של הרדיוס הזה 60, ושל הרדיוס הפנימי, של הרדיוס הפנימי, שהוא 30. שים לב. עכשיו, דבר נוסף שאנחנו צריכים לעשות, זה לקבוע את המרכז, שיהיה לנו קו שממנו נוכל לקחת למטה. אז מהקו הזה פה למטה, זה 48, ואני רוצה רדיוס, זה רדיוס של 5. ואנחנו צריכים לקבוע את הקוטר שלו 60. אז אנחנו צריכים להוסיף את הנקודה הזאת מפה לפה, ולהגדיר לו מידה פה, dimension, מפה 60. בסדר? עד כאן. עכשיו אנחנו נוסיף לו את החתך הזה. בסדר? אתם רואים את החתך, אנחנו נכניס את המידות למטה של 15 ושל 36, נכניס גם את הצ'אמפר דימנשן, זה, והמרווח 40 שלא שמנו, ונראה שזה אכן יוצא לנו כמו שצריך. מפה לפה, נותן לנו 40. ועכשיו אנחנו צריכים את המבט של פה. רוצים אותו פה. ניקח אותו קצת. ואנחנו רוצים לתת לו מידה צ'אמפר של הדבר הזה. שנוכל לדעת שהוא אכן 40. עכשיו נשאר לנו לתת את המידות. את המידות פה. נעשה show hidden lines. נתן לנו. נעשה לנו את המידות המרכזיות. אתם רואים פה ופה. זה מידות של המרכז. אז אנחנו צריכים לתת את זה. בין פה לפה. נמשיך מפה לפה. ופה לפה. ומפה לפה 40. לדעתי שמנו את כל המידות. יופי. עכשיו הדבר האחרון שנשאר לנו זה לעשות פה show shaded view כדי שנוכל לראות את זה. זה
השרטוט שלנו. אפשר לראות שפה הקווים קצת יותר עבים, אבל זה נותן את השרטוט. אפשר להכניס פה גם את מי יצר, זה מכניס אוטומטית, את החומר שממנו אנחנו מייצרים. אפשר לראות פה מטריאל PLA. אז אפשר להכניס פה אנחנו מדברים למטה, נרשום PLA. זהו. פה כדאי להכניס את הלוגו החדש. אז זה השרטוט. אפשר לעשות לו אקספורט כ-PDF. זה השרטוט, וזו הצורה. בהצלחה.